שעון, בדיוק מה שאת רואה, זה הצבע, זה שעון מכני, פולאריס, גובה בערך 2 מטר 90, מטר 95, זה הצבע, שעון מכני, שעון מאוד יפה, מנגנון של חברת פולאריס, אחריות שנה על מנגנון, אם יש תקלה במנגנון, במשך הזמן, יש מנגנונים, יש חלקי חילוף, זה עץ מלא, לא דיקט, עץ מעגוני מלא, את זה, את החלק הזה, אם לא רוצים, אפשר להוציא, וזהו. אם תרצי, תזמיני, נעמיס על האוטו, נביא לך את השעון. יש גם דוגמה כזאת, אם את רוצה. יש גם דוגמה כזאת. זה האחרון מתצוגה. ויש גם שעון גרמני, עולה 11,000 שקלים, וזה גם שעון גרמני.